אוקיי, יש סדרה חדשה ולסדרה קוראים הרבה יותר מאוד יפת. בואו נתחיל. אם איפה החדר שלי שלך בקומה השנייה מימין. טוב. גם שלך. לא, חכי רגע. שלך משמאל, טעיתי. שלך מימין. אוקיי. את לא רואה שאני פה, כאילו למה את נדחפת? אני רק רוצה לעלות לחדר שלי. לא מאמינה שהיא הבת שלנו. כן, גם אני לא מאמין. טוב, אני הולכת לעלות לחדר שלה. בשלך. שלי. מה קורה לי לחדר? כאילו, מה זה? טוב, אני אסדר פה. אני לא אמצא לה לחדר, אז תשאר נמורים. אוקיי. למה? יש פה מיטה של תינוק, ואמא לא מרשה לשנות אף אחד. טוב, אני אשאל אותה ממורים מעצבנים שלי. כי אין סיכוי שאני אשאל אותה. אני אעביר פה את הכרטיס שלי, צ'ינק. אוקיי, בואו נראה את החדר שלי. אומייגאד, זה חדר יפה. גם הביאו לי כלב. טוב, עכשיו לילה. אני קודם אעשה טיק טוק. בינתיים אצלה. ועכשיו זה חדר שלי. שים פה את זה. אין לי כל כך. אני אביא פה. טוב, מה אני אעשה? בינתיים אמא באה בבא. תסתמרו כאילו, לא בבגד זה, כאילו, לא בא לי לעשות בגד זה. אז כן. טוב, בואו נראה את החדר שלנו. איך פותחים? לא. בואו. מה את עושה פה? זאת הבת המועדפת. כן. את עושה פה אין לי חדר, אז באתי לשם פה, זה החדר שלי. אנחנו נשאר איפשהו, לא יודעת פשוט. נשאר בחדר של התינוקות נראה לי. אני מפעים. נו יאללה, לכו. זה חדר שלי. טוב. טוב, אני אראה בטיקטוק ראש. פה אין לי עמדת טיקטוק. ממש לא בסדר. לא נורא, אני גם ככה בת המועדף שלהם. אני זוכרת שם פרצוף. היא מחכה. בפוסט. רגע, בטיקטוק, ובינתיים אצלה. כאילו אצל... אני רגע אעשה לכם הכרת דמויות. מי שראיתם למעלה שרגע כאילו צילמתי אותה. צילמתי מלפני שנייה, זאת הייתה... קראו לה
נויה, ולה קוראים שירה, לאמא קוראים נועה, ולאבא, רגע, רון. פוסט. עכשיו נשים את הטלפון פה, וכבר לילה, ומחר יש לי בית ספר, אז אני אלך. גם, צריך את המשקפיים שלי. מאיפה הפיג'מה? הנה הפיג'מה שלי. הפיג'מה, האורן שלי עמוס. רגע, אני אציא את הפיג'מה. מה אני אלבש לה מחר? היא בחרה. אני אלך לישון. כשהיה בוקר... בנות יפות. טוב. בנות תקרי יפות תקרי. מה שבעוד שעתיים נפתח בית ספר. אחר כך אני אחליף בגדים. טוב, אני אקח את הטלפון. כמה לייקים עלו לרשת המיקד? יש לי 1,000 לייקים. לא 1,000. 2 מיליון לייקים. כיף. האמת של נויה. שכחתי איך קוראים למי שחשבתי להם דרך. אני אקרא לה שירה. אם זה היה השם שלו, תכתבו. אני אחליף בגדים. טוב, בוא נראה כמה לייקים יש על הסרטון של עיתון. רק 200. ממש לא בסדר. בוא נחכה לרכבת. בוא נראה עוד כמה זמן הקו שלי מגיע. עוד חצי שעה, אז טוב, אז אני הולך בקפיטריה. שלום, מה את רוצה? אני רוצה קפה אחד בצורת טיפה לחם כזה, כאילו, ככה. אוקיי, מעט בדרך, בבקשה. טוב, אז אני רק מעבירה את הקו לטלפון שלי, כאילו, צ'יק. זהו, הגברתי עכשיו. צריך יכולה להראות להם דרך. כן. טוב, אני יכולה את זה בינתיים. מאוד טעים, כך. וקח את השלום, צ'יק. ביי. כאילו עכשיו היה הקו שלה. עכשיו הקו שלי. הנה הקו שלי. צ'יק. רגע, כולם הנסיעה מתחילה. כולם, כל הנוסעים לרדת. בסוף סוף